בוקר טוב לכולם, נחמד לראות שאתם פה, או תכף פה. אני רגע ממשיך לשתף את השידור, אני אשמח שגם אתם תעשו את זה. זה פעם ראשונה, תכף אני אספר למה בכלל לעשות את הלייב הזה, ואיך אני מרגיש לגבי זה. זהו, וממש בא לי שזהו, שיצטרפו עוד אנשים, אז אני רגע מפרסם פה. התחלנו. אם אתם פה כבר, אז אני אשמח שתכתבו בתגובות איזה קפה אתם שותים הבוקר. זה ככה שאלה טובה להתחיל איתה. איזה קפה אתם שותים הבוקר? לא יודע אם אתם אנשים כזה של כל בוקר, אותו קפה כזה, או אנשים של כל בוקר בא לי משהו אחר. אני קצת מהסוג השני. בוקר טוב, ניב, מה העניינים? נס קפה. נס קפה זה כמו שצריך, הנה ניב כותב לנו. תכף אני אספר גם על התוכנה הנחמדה הזאת שאני משתמש בה. יהיה איתנו אורח מיוחד היום, שאנחנו מקווים שיהיה איתנו גם בימים אחרים. תום שותה שייק ירוק. תום, נייס. האחד הזה הוא הבריא מכולם, בינתיים בטוח, ובכלל, כאילו, מה את שמה בשייק הירוק? אני לא הצלחתי להתחבר כל כך לשייקים ירוקים. ניב, נס קפה, אבל איך? שנדע, אם נרצה להכין לך, ואתה מתחיל עם כוס מיץ לימון, אז זה טיפ שאני קיבלתי משימון פרס, מודל, לא קיבלתי אותו לבד, קיבלתי אותו כחלק מההשתתפות שלי ב-TEDx ביפו, הייתי בקהל, אבל בטד אומרים שמי שבקהל חשוב כמו אנשים על הבמה, ולקחתי את זה איתי, והוא אמר שהוא מתחיל את היום עם חצי כוס של מים חמים ולימון, ושאלו אותו מה הדיאטה שהוא הכי מקפיד עליה, שהוא באמת האריך ימים, ומה שהוא אמר זה שהדיאטה שלו זה לקרוא 3 ספרים ביום. באמת שהדבר הזה גם מאוד השפיע עליי, כי לימים הלכתי ויחד עם ניצן אהובתי, אנחנו עשינו 2 פרקים של פודקאסט של תיאוריה שאנחנו מאמינים בה, שנקראת דיאט, קונטנט דיאט, דיאטה תוכן, וזה טיפים ככה גם לתוכן וגם לאיך להתחיל את הבוקר טוב. אז קיבלנו מיץ לימון, שייק ירוק, תום, מה יש בשייק הזה? אני סקרן. וניצן גם מוסרת בוקר טוב, שזה ממש כיף. אז, טוב, נו, אז תגידי, זה כי נגמרה השמנת לקפה בסופר, אז את ממנפת, שזה מדהים, מדהים. נדבר הרבה על מינופים, אני אשמח גם להערך אותך באחד מהימים האלה, לדבר על המינוף. אז יהיו שם כל מיני עלים ירוקים, בננה, טחינה, אבוקדו ומה שתמצאי. אנחנו מחכים לראות תמונה, מוזמנת לשתף איתנו תמונה של זה. אז אני התחלתי את הבוקר היום גם נס קפה, אני שותה חלב סויה, הכחול, הממותק, כי אין מה לעשות, צריך קצת מתוק בחיים. וזהו, אני מאוד אשמח להמשיך לשמוע על איזה קפה אתם שותים הבוקר. אני רוצה לספר לכם קצת על הרעיון לאיך נולדה התוכנית הזאת, אבל האמת שלדבר לבד לעצמך זה קצת, זה מוזר. ולכן אני רוצה להזמין, הוא בחר לקרוא לעצמו פדרה פדרונה, אבל אני קורא לו פאפי או אבא, והוא היום האורח שלנו, רוברטו מידלפונקט, ובימים אחרים אני מאוד מקווה שהוא יסכים להמשיך להצטרף ולהיות הסיידקיק שלי. בן אדם שאני מאוד אוהב מהמון המון המון סיבות, וגם מאוד לומד ממנו, ממשיך ללמוד ממנו, אז אנחנו נדבר קצת היום על זה. בוקר טוב אבא. בוקר טוב. טוב לראות שגם שומעים אותך. כן. תן לנו 2 מילים עליך, לפני שנמשיך אחר כך לעוד מילים עליך. 2 מילים עליי. אני, כמו שהגדירה, אני לא שומע אותך. אני לא אומר כלום. אוקיי.
אז כמו שהגדירה הבת שלי, כשסיפרתי לה שלא מזמן, לפני ההסגר, עשיתי טיול של כמה ימים בשביל הגולן, עברה לידי קבוצה של כמה זוגות בין בני 40-50, אז פתאום אחת מהבנות מסתכלת עליי ואומרת לי, כל הכבוד. אז אמרתי, על מה? ואחר כך עבר לידי זוג של שני נחמדים, בחורה ובחור מאוד נחמדים. אני ישבתי לנוח קצת, אז שאלו אותי, הכל בסדר? אז סיפרתי את זה למגלי, הבת שלי, אחותך, והיא אמרה לי, טוב אבא, הם לא רגילים לראות צעיר בגיל שלך, הולך לבד בשביל הגולן. לגמרי. כן, אז אני בן 74, אבא לשלושה ילדים נהדרים, שני בנים ובת, שישה נכדים, ועוד הרשימה פתוחה. אז בשלב הזה, מה רצית להגיד? רציתי להגיד שתקופה הזו של הסגר היא רגע, רגע, נשמור את התובנות, כי אחד מהדברים בקבוצת סיכון, זה שאתה מסתכן בלתת להם את ההזדמנות ולהגיד שתי מילים, ואז אתה מוצא שכל מה שדיברנו, שנדבר כל התוכנית היום, שתימשך כמה שהיא תימשך, אבל בעשר יש לי כבר את הפגישה היומית של מרחוק, אז תודה על השתי מילים, אבא, אנחנו תכף נחזור אליך, יש לנו ליינאפ שלם, אני מנסה עוד להבין את הפורמט של הדבר הזה, אבל אני רוצה לשתף אתכם בהשראה, לאיך הגענו לזה, אני שם אותך פה לידי קצת יותר קטן, ואני תופס קצת יותר מקום, ככה זה, בחיים. אז אני בעצם, ראיתי איזשהו, הרבה זמן אני רוצה לעשות לייבים, ועשינו גם כמה לייבים עם מרחוק, ואנחנו באמת, כל הסיפור של מרחוק נמצא בווידאו עם אחרים, יכולים לראות, אבל בגדול יזמות קורונה שרואה עתיד רחוק, כל מה שלא יכולנו לבוא ולשכנע אנשים לפני זה שעבודה מרחוק היא כבר חלק מהחיים, אף אחד לא רצה לשמוע, אז פתאום לא הייתה ברירה לשמוע, ואנחנו הקמנו עסק שכאן כדי לעזור לכם להסתגל ולהצליח. בקצר, אבל אני צורך המון יוטיובים באופן כללי, דיברנו, אמרתי מילה על דיאטת תוכן, והגעתי לאיזה יוטיוב, יוטיוב מציע לי המון סרטונים עכשיו על איך לעשות סטרימינג, ובאמת, תמיד אהבתי וידאו לייב, תמיד התעסקתי בזה קצת עם טלוויזיה ועם דברים כאלה, ופתאום העולם הזה נהיה סופר פשוט, יש המון המון כלים, אז עכשיו אני רוצה גם לתת את ה-Ferganize, את הפרגון לפלטפורמה שאנחנו משתמשים בה, שאני משתמש בה, שנקראת StreamYard, זה אחת הסיבות שבחרתי להשאיר בצד ימין של המסך למעלה את ה-Powered by StreamYard, גם חשבון שנותן שבועיים טרייל, ועושה העלה ישירה גם לפייסבוק, גם ליוטיוב אם רוצים, גם לפלטפורמות נוספות, וזה באמת דברים ש... היה לנו ניסיון בהם גם לפני, ועכשיו פיתחנו הרבה יותר מומחיות, הרמנו שידורים חיים למועצות אזוריות, ואלינו אמנים מאוד גדולים, אבל זה באמת בווידאוים אחרים. אחד הווידאוים האלה הביא אותי, המליץ לי להגיע לוידאו של בחור שנקרא פאט פלין, ופאט פלין מדבר על, הוא עושה המון וידאוים, והוא עוזר לאנשים להבין מה קורה, ואיך לעשות דברים יותר טוב, והוא סיפר על התוכנית שהוא עושה. הוא עושה כל יום תוכנית בנושא של בעצם לייב, שהוא עוזר לאנשים עם כל הנושא של מולטי סטרימינג ולייב סטרימינג ודברים כאלה. וספציפית הווידאו הזה דיבר על תוכנה שמאפשרת לעשות את זה במק, ניצן משתמשת במק ועושה את האיורים שלה, והיא כמובן עשתה את האיור המדהים של הלוגו של התוכנית הזאת, של הקפה של הבוקר, והסתכלנו על זה, והוא פשוט
נותן שם המון טיפים, והיה שם טיפ אחד שבמיוחד שכנע אותי, שגם אני יכול. אז אני רגע רוצה להראות לכם את פאט ולתת לו את הבמה, ואז אני אגיד מה היה הטיפ הזה שהוא נתן, כי אנחנו לא נראה עכשיו 20 דקות וידאו. אז זה פאט. ככה נראית בעצם תוכנת שידור במצב מסוים. When I broadcast live, when I conduct my live streams on Facebook and YouTube and Twitch or others, now I have access to making it the most entertaining, engaging live stream possible. אז כמו שאתם שומעים, המטרה שלו היא להפוך את השידור לכמה שיותר engaging ומשתף. והנה, אנחנו יכולים לראות שניצן כתבה בוקר טוב רוברטו, ואז רוברטו כתב בוקר טוב לכולם. אז זה ככה פיצ'רים נחמדים של הדבר הזה. לא שמו את הוידאו? אני מתנצל. אני ישלח, ישים קישור. כי בעצם הטיפ שהוא נתן זה, כשאתם עולים ללייב, תעלו ללייב עם הכותרת והטייטל והדיסקריפשן, התיאור שמעניין אנשים אחרים. וכשאתם מסיימים את השידור לייב, אז בעצם תחליפו את הטקסטים למה שטוב לצופים גם אחר כך. ואז אמרתי, בונה, זה מתאים לי, זה מתאים לי לשיטת עבודה שלי. שבה רוברטו גם יכול להעיד, אני אוהב לעשות דברים ככה, בלייב, מה שיוצא. מעניין ממי קיבלתי את זה. אנחנו תמיד מדברים על זה ש... קצת. אנחנו תמיד מדברים על זה שאנחנו אוהבים ברגע האחרון, ברגע האחרון אתה מרגיש את הדברים. עכשיו, זה מאוד מעניין, ואבא, אני אשמח שתיקח חלק פה בשיחה. הבת שדיברת עליה, האחות שלי, מגלי, מוסרת בוקר טוב, אז בוקר טוב גם לך, מגה. אנחנו תמיד אומרים שאנחנו אוהבים ברגע האחרון, שפתאום כי אנחנו חושבים הרבה, אם זה הרצאות שאנחנו מעבירים, סדנאות, אחד הדברים שהביא אותי להיכנס לעולם של סדנאות, הרצאות, זה הכל, זה עצם העובדה שכילד אתה היית לוקח אותי לכל הדברים האלה, וזה תמיד היה לי נורא מעניין, יותר מעניין מיום בבית ספר ברוב המקרים, אבל בכלל, גם לראות אותך באלמנט שלך, זה חוויה מאוד נעימה, ולימים זכיתי גם לעשות את ההפך, ולהזמין אותך לסדנאות שלי, וזה משהו משפחתי כזה שאנחנו עושים. ואחד הדברים שאתה תמיד אמרת, זה שאתה, זה מגיע כשזה מגיע. ולימים, חוקר בשם אדם גרנט, וזה הרגע שבו אני משתף על ספר היום, אז הספר... נקרא אוריג'ינלס, ואני אשים כמובן קישור גם אחר כך, אבל באוריג'ינלס הוא בעצם מספר על מה הופך אנשים מקוריים להיות כאלה, ואחד הדברים המרכזיים שהוא גילה, זה העניין הזה של מה שנקרא באנגלית procrastination, או דחיינות, והוא מעיד על עצמו שהוא בן אדם מאוד לא דחיין, אלא הוא מקבל משימה ומסיים אותה ביום שהוא קיבל אותה, או מאוד קרוב לאותו רגע, והוא גילה שאנשים מקוריים, יש להם דחיינות, כי זה לא שהם דוחים את המשימה, הם הולכים איתה בראש והם חושבים עליה המון, ואז ברגע האחרון זה מגיע. ואני אעשה פה ספוילר, כי בעיניי זה אולי הדוגמה הכי טובה שהוא מביא בספר, כולנו מכירים את הנאום של מרטין לותר קינג, נכון? רוברטו, אבא, איך הוא מתחיל? זוכר? לא. I have a dream. I have a dream. עכשיו, משפט שכולנו זוכרים את הנאום על המשפט הזה, I have a dream. מתי מרטין לותר קינג כתב את המשפט הזה? ברגע שהוא התחיל, כשהוא ישב בקהל, לפני שהוא עלה, הוא הוסיף את זה בעת. זה לא היה חלק מהנאום. אבל פתאום יושב שם, סופג את כל האנרגיה הזאת, מודע לנוכחות ולרגע, הגיע לו המשפט הנצחי הזה, שלנצח נשאר איתנו.
אז זה היה הספר של הבוקר, Originals by Adam Grant, היה לנו את פאט פלין שאמר, בעצם הרגשתי שהוא נותן לי מקום למקוריות שלי, בוא תעלה בלייב, ואני תכף נשמע על קפה הבוקר שלך, ואז נבין גם למה יש לי שאיפות גדולות בחיים לגבי תהליכי הבוקר שלי. ובעצם אמרתי, אוקיי, אני אתחייב לתשע בבוקר, שעה שלרוב האנשים, בטח להורים, אם כזה, איך אתה, תשע בבוקר זה כבר צהריים, כמו שאמר לי חבר אתמול, אבל תשע בבוקר כשאין לך ילדים, זה שעה שעוד נחמד לפעמים, רק לזחול ממנה מהמיטה. אני אתחייב לתשע, אני אוהב לקום מוקדם, זה שעות מאוד פרודוקטיביות עבורי, או סתם להיות, פרודוקטיביות זה גם סתם להיות, דברים שאתה לימדת אותי, ותכף תגיד עליהם עוד, ואמרתי יאללה נעלה לייבים, ואחרי זה נשנה את התיאור ואת הכותרת, לפי מה שהיה בשיחה הזאת, וקצת מנסה לגבש גם פורמט. אז עכשיו אני רוצה לשמוע ממך, על הקפה בוקר שלך, מה זה הקפה של הבוקר בשבילך? אוקיי, אני רוצה קודם כל להגיד שהבוקר שלי מתחיל ב-4:30. 4:30 בבוקר. אני או לפנות וזה, בוקר, תלוי באוכלוסייה. כן, אני לא קם עם שחר, אני קם עם הילד השחר. הילד השחר עולה לשמיים, זה כוכב לכת ונוס או נוגה, עולה לשמיים שעתיים לפני השחר, ובדקתי את העניין למה אני מתעורר בשעות האלה, והאסטרולוגיה הסינית והרפואה הסינית נתנה לי את התשובה. אני שייך לסוג כזה של אנשים שאלה השעות שמתעוררים, אז הפסקתי לחשוב שאני סובל מנידודי שינה, אלא הטבע שלי. אז אני מתחיל את הבוקר בכוס גדולה של חצי כוס עם חלב אורז עם שקדים של ויטריז, הנה פרופגנדה, ושני שוטים של נספרסו חזק, ואחר כך אני אוכל משהו קל, אבל שיהיה, בגלל שאני סובל מסוכרת, אני אוכל משהו שיש לו, שהספיגה של הגלוקוז היא איטית, כדי שלא יתפוס אותי היפוגליקמיה באמצע ההליכה, כי אז אני יוצא להליכה, ואני מאוד שמח שאני התחלתי את ההסגר עם שלושה סיבובים מסביב לשכונה, שזה כל סיבוב זה קילומטר ומאה מטר, ועכשיו אני כבר בסיבובים, אז אני מאוד שמח. לא שמעתי את המשפט האחרון, כי הקליטה נראה לי קצת חלשה, תגיד אותו שוב קצת יותר לאט. שעכשיו אני כבר בשמונה סיבובים, זאת אומרת כל בוקר אני עושה בערך בין 8-9 קילומטר בהליכה נורדית, עם מקלות הליכה. ועדיין מקפיד על ההנחיות. כן, הטווח של העיגול שלי, של הסיבוב שלי, הוא נע בין 50-150 מטר. מדהים. אז יש בכל זאת סכנה בהליכה הזו, שזה, ואם יש כאלה בקהל, אני מאוד מבקש מכם, אלה שרצים, הם הולכים דורכת, ולא מתרחקים כשעוברים, באים מאחורה ולא מתרחקים, ולפעמים מרגיזים אותי, אז פה ושם אני מוציא איזה קללה, אבל זה בסדר, אחר כך אני נרגע. אז אתה עוזר לי, אתה עוזר לי להציג את זה, מה שהכנתי לך, לבקשתך, שלט שרשום עליו 2 מטר, הוא מיועד לרצים, אני הוספתי שם קצת עוד מילים בהתחלה, אבל אתה באמת ביקשת שזה יהיה ממוקד, 2 מטר, בכיף אני אפרסם גם את זה אם מישהו מעוניין בזה, אבל
באמת חשוב ש... כן, אבל, אבל זה לא עבד, כי הם לא מסתכלים. יש להם בראש רק לרוץ. אוקיי, בוא נעזוב את זה. איך אני, לא, אני רוצה להתחבר למה שדיברת על מרטין לותר קינג והחלום שלך שאתה מגשים, ויש משהו מאוד חשוב שמאוד מתקשר לתקופה הזו. תראו, התקופה הזו היא הזדמנות פז לטייל בנופים הפנימיים שלנו, מה שאני פעם בספר שלי קראתי לו שמורות הטבע של הנפש. אנחנו לא יכולים לצאת החוצה, אבל כל המציאות הפנימית, כל העולם הפנימי פתוח בפנינו. פתוח בפנינו. תראו מה כתוב לי פה בחולצה. קטרטה דל איגואסו, מפלי איגואסו בצפון ארגנטינה. אני לא יכול לנסוע עכשיו לשם. אני יכול לחלום על זה, אני יכול להיזכר בזה. ושם נפתח עולם, עולם ומלואו. אבל חשוב שכדי שנוכל להגיע לטייל בתוך העולם הזה, אנחנו צריכים לעשות משהו שאתה נגעת בזה. מרטין לותר קינג חשב על המשפט הזה כשהוא ישב פסיבי כביכול בקהל. הוא לא היה אקטיבי, הוא לא נתן את הנאום. אנחנו צריכים, בזה למדנו מארכימדס. אתם זוכרים ארכימדס שהיה פיזיקאי ומתמטיקאי של המלך, והמלך רצה לדעת האם הכתר שלו הוא מזהב טהור, הוא עשה חישובים ולא ידע איך לפתור. הלך לעשות אמבטיה. כשהוא שכב באמבטיה, פתאום גילה את חוק המשקל הסגולי, ואז היה יכול לפתור. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיכנס לתוך שמורת הנפש שלנו, בשביל שנוכל משם לצאת, להוציא את היצירתיות. כדי שזה לא יהיה נאום ארוך, אני רוצה לספר סיפור על דברים שיכולים לקטוע את היצירתיות שלנו. ואני אקח סיפור שהוא מהזן בודהיזם והטאואיזם, שזה הכל מתבסס שם על פרדוקסים. בשעת ערב, בשעת מדיטציית הערב, נפגשו באולם המדיטציה המורה הזן והתלמידים. והיה שם חתול שהפריע, עשה כל מיני רעשים בקולות, אז המורה ביקש מאחד התלמידים שהוציא אותו החוצה. הוא הוציא אותו החוצה, אבל החתול חזר. אז לפעם הבאה המורה ביקש שיקשרו אותו בחוץ לאיזה... וככה המשיכו ויכלו לעשות את מדיטציית הערב, כל פעם היו קושרים את החתול בחוץ. עבר הזמן, החתול מת, המורה מת, התלמידים התחלפו והמשיכו לקשור חתול מחוץ לאולם המדיטציות. אחרי עשרות ומאות שנים, מלומדים כתבו מסות ארוכות ומאוד עמוקות על החשיבות של לקשור חתול בחוץ במדיטציית הערב. יפה מאוד. אז באמת בימים הקרובים, ככל שנחליט שמתאים לך באותו יום ולי מתאים לעשות את השידור הזה, אז אתה תצטרף אלינו ותשתף איתנו בסיפורים, קראתי לפינה הזאת סיפורים שכבר שמעתי, אבל אחרים עוד לא. אני אגיד לך משהו, סוד, כשהייתי מלמד או עם המטופלים, לפעמים היו אומרים לי, כן, כבר סיפרת את הסיפור הזה, אז איך יוצאים מזה? כן, אבל הפעם אני מספר אותו מזווית אחרת. נפלא, נפלא. אז באמת
אנחנו נשמע עוד סיפורים, כי יש לך המון, והם באמת, הם כיפים והם נחמדים, והם באים בטוב ברוב הזמן, וגם אם שמענו אותם כבר, אז אחרים עוד לא, ולכן שווה, ואתה גם מספר אותם טוב. אני רגע לפינה נוספת שאנחנו נבקש ממך, אנחנו זה אני ועצמי ואתה, בהסכמתך, אז נתת לנו, אבל רק שנעשה סדר למי שיצטרף אלינו, אז קודם כל מי שיצטרף מוזמנים לכתוב לנו איזה קפה אתם שותים היום, ואנחנו מקבלים פה טיפים או קומנטס שרוברטו כיף לשמוע מה אתה עושה מקצועית, והאמת שזה מאוד נחמד, זה אחלה סגווי לעניין הבא, כי בגיל 70, כשאתה חגגת יום הולד 70, אני אמרתי לך, מעכשיו תעשה רק מה שבא לך, די. נשארו לך את השנים שנשארו, אנחנו מקווים שזה עוד המון, אבל תעשה רק מה שאת אוהבת, רק מה שעושה לך טוב, זה תהליך, כמו כל דבר בחיים, אבל עכשיו בתקופה הזאת, גיל 70 זה כבר קבוצת סיכון, אז אנחנו נשלב בין תעשה למה שאתה רוצה לזה שטיפים לקבוצת סיכון, אז נתת את הטיפ באמת של ללכת מסביב לשכונה ולחיות עם העולם הפנימי שלנו, אז את אלה נביא להיום, ולימים אחרים נשלח אותך לחשוב על אחרים, אבל אחד הדברים שאתה עשית, שזה טיפ או החלטה או כזה, עשית אותה שבוע שעבר, אחרי שגם היא הייתה תהליך, זה לפרוש, אז ניב, זה באמת כיף לשמוע מאבא רוברטו, תלוי על הקרבה, מה הוא עושה מקצועית, ובאמת בהמון שנים אספת המון תוכן, ונעשה גם פרסומת רגע, אז יש את הספר הנפלא הזה, שכתבת לפני כמה שנים ופרסמת, ומי שרוצה לקרוא בעברית, אז רוברטו עכשיו בעיקר כותב בספרדית, ולכן זו הזדמנות מצוינת, ואתה מדבר שם, בוא תספר קצת על הספר, ואז גם תן איזה משהו, איך החוויה הזאת של לפרוש בעידן של קורונה. הקורונה הוא נסיבתי, כן? אני גם פעם חשבתי, הגיתי איזה משפט, שאנחנו מדברים הרבה על החלטות, מה אנחנו מחליטים בחיים, ואני חושב שההחלטות שלנו מאוד מאוד קשורות לנסיבות. הייתי אומר שהחיים הם השתלשלות של נסיבות. שבכל, לפי הנסיבות... אבל רגע, מענן אלינו. אוקיי. בקרקע, ברמה שבה אתה הולך כל בוקר. אבל אתה דור הענן. תכף נדבר עליי ועל דור הענן, יש לנו פינה שנקראת Millennials We Get The Job Done, ותכף אני רוצה לשמוע גם את הזווית שלך, ואפילו הכנתי פתיח כדי להוכיח שמילניאלס אנחנו לא כאלה עצלנים. אבל תכלס, איך זה מרגיש לפרוש? נפלא, יש לי זמן, זה בעקבות הקורונה גם כן, יש לי זמן, אתמול 6 שעות ישבתי וכתבתי, מתי בחיים שלי היה לי לא רק הזמן, גם את התחת בשביל לשבת ולכתוב 6 שעות. אף פעם. אז זה מרגיש נפלא, זאת החלטה שאני כבר שנה מבשל אותה, וכן עשיתי את שלי, 50 שנה הייתי פסיכיאטר ופסיכותרפיסט, וגם בעבודה שלי אני בעיקר שומע ומספר סיפורים, זה כל העניין, אני... בהתחלת הקריירה שלי הייתי פסיכואנליטיקאי ועשיתי אינטרפרטציות וזה, עזבתי את זה. כשמישהו מספר לי סיפור, אני כמו במשחק דומינו מקרב לו סיפור, שנותן לו את האפשרות לעשות איזושהי הטיה או איזושהי, לראות איזו זווית אחרת של הסיפור שלו.
מדהים. כן. איך אנשים אחרים הגיבו לזה שפרשת? טוב מאוד. טוב מאוד, אני עם המטופלים, אני דואג למצוא להם ולהפנות אותם למישהו שמתאים למה שהם צריכים, ואני דן איתם על זה. והתגובה של הקולגות היא נהדרת. הקולגות, המשפחה, בדי מפרגנת. מדהים. 50 שנה שאני, אם הייתי עושה חישוב, יש לי יותר מ-50 אלף שעות טיסה, שעות טיפול. אז באמת זה מדהים, ואנחנו מאחלים לך שתמשיך למצוא את המקומות שלך, אני מאחל, אני יודע שזה גם בשם. אני רוצה להוסיף, אני לא רק טיפלתי, אני גם לימדתי בכל מיני מסגרות, זה גם כיף מאוד גדול ללמד. כל מי שאי פעם מסתובב איתך בכנס, מכיר את החוויה של, רוברטו, הייתי תלמידה שלך, בית, ושכולם זוכרים אותך מאוד לטובה, זה באמת כיף. דיברת מקודם על הקפה, אז אני רק אגיד שאתה שותה עם שתי קפסולות, כי אנחנו עשינו טרייד שעוזר גם לי עם הקפה שלי ועם הניקיון שלי, לא יודע אם אצלכם במשפחה עושים טריידים, אצלנו יש שני דברים שהם מותרים, אחד זה טרייד והשני זה, זה לא גיפט קארד, זה כרטיס שאומר לך מה תקבל מתנה ליום הולדת, כשההזמנה תגיע או כשכזה, אז באמת אנחנו עשינו טרייד שאתה קיבלת את מכונת הקפה שאני קיבלתי, וכשאני עברתי דירה אז הבאתי לכם את המכונה, ראיתי שאתם משתמשים בה, ואני קיבלתי את שתי המקינטות והאירובוט, מה שמאוד עוזר לי ולניצן, אנחנו גם אוהבים את הקפה במקינטה. בינתיים המכונה של נספרסו הוחלפה למכונה חדשה. בסדר, זה כי פרשת, שדרגת, הגעת לגיל 70, אתה עושה מה שבא לך, זה כל הדברים שדיברנו. 74. בסדר, מגיל 70 אתה קיבלת אישור, בגיל 74 החלטת לעשות את זה. אז באמת תודה רבה, מאוד כיף שהצטרפת, בימים הבאים אני אשמח שגם תצטרף. אז לפני שאתה עוזב אותנו, אני אשים את הפתיח, כי אני עוד מנסה להבין את הפינה הזאת, ברוב הימים כנראה שאני אארח איזשהו מילניאל, נשים וגברים, כדי לספר על העבודה שלהם. אני, כמו שאתה יודע, מילניאל, יליד שנת 87, אבל גם באופי ובהתנהלות. אני מרגיש שלמשבר הזה אנחנו הגענו הכי מוכנים, אחרי הרבה שנים, גם ברמה האישית וגם ברמה הדורית, שחבטו בנו, לא הבינו אותנו, כזה, ופתאום הגיע המשבר הזה, ופתאום רואים שבעצם איזה דור הכי מוכן לזה, מי כל הזמן אמר שעבודה מרחוק זה מה שמתאים לנו, כי הנה, איזה משרד יפה סידרתי לעצמי, ויש לי את הכלים ואני יודע להשתמש בהם והכל, אנחנו, המילניאלס, ואני גם מאוד אוהב את המילטון, כמו שאנשים יודעים, אז לפינה הבאה קוראים בהשראת המילטון, מילניאלס, we get the job done, עשיתי פתיח, וכשנחזור, רוברטו, אני רוצה שאתה תגיד לנו, על התפיסה שלך, את הדור הזה. אז רגע, פתיח, ואנחנו מיד איתך. The job done. רגע, לא ראו טוב. Millennials. We get the job done. אז היום, רוברטו, אתה תגיד לנו, מה אתה חושב עלינו המילניאלס, ואיך אתה תופס את כל הסיפור של הדור הזה? אני משתהה, אני רואה אתכם עם את הדברים שאתם עושים, את הגבולות במגבלות שאתם פורצים, אני משתהה, זה נפלא. זה נפלא, בשבילי זה כמו להסתכל על העולם, אני דורך צד אחד בתוך העולם הזה, אבל אני כבר לא חלק פעיל מאוד, אני קונסיומר, אני
יוסר של, של העולם הזה במגבלות, אני צריך הרבה פעמים לשאול איך עושים את הדברים האלה. אבל אני חושב שזה נפלא, אני חושב שזה נפלא. כל הקריטיקס, כל הביקורות על, על הדור הזה שלא עמוקים, וזה, זה שטויות, זה שטויות. זה כמו שההורים שלי אולי הזדעזעו כשהביטלס התחילו לשיר עם השיער הארוך. כן, זה, אני חושב שאתם עושים דברים נפלאים, ושכל העולם החיצוני, מחוץ לכדור הארץ, כמו שהעולם הפנימי פתוח לגמרי. אבל בתכלס, תן דוגמה למשהו שאנחנו עושים, שכל מי שאי פעם אמר לי שאני כאילו תמיד פתאום מוצא את עצמי מדבר בפלאפים ובעננים, אז תכירו, זה אבא שלי, אבל מה זה זה שאנחנו עושים? פורצים גבולות. מה, דוגמה שראית מישהו שאתה מסתכל עליו ואומר? עכשיו, מה שאנחנו עושים עכשיו. מה שאתה עשית עכשיו, מה שהקמת, כל הניצול ההזדמנות שנתן כל העניין, אתה אומר מילניאל, זה קולוניאלס. האמת שמעניין שאתה אומר את זה, כי אני כבר בתחילת המשבר, מאוד ברור לי שאם עד היום דיברנו על עד 11 בספטמבר, 9-11, בתור הרגע המכונן של האנושות, out of the window, זה רגע מאוד משמעותי עד הקורונה, אבל הקורונה, מה שהיא עושה, זה, עבורי זה החוויה הכי מילניאלית, ever, כי כולם חווים את אותו דבר, אני כבר שנים מסתובב בעולם, פוגש אנשים, ראינו את אותם תוכניות טלוויזיה, גדלנו על אותה מוזיקה, ואנחנו ממשיכים, אנחנו רק הולכים ומתחברים יותר, הכפר הגלובלי הזה שהתחיל אי שם בשנות ה-80, 90, אז, והאינטרנט וכל מה שהוא מביא, ובאמת, מין כאילו דחפנו, ובאמת היה, יש המון מה להגיד על מילניאל, אז אני לא חושב שכל הדור הזה הוא נפלא, אני חושב שיש בעיות אקוטיות בדור הזה, בעיות של בדידות ושל לבדות ושל ניתוק ושל צריכה מוגזמת, והכל זה, אני רק חייב להגיד, זה העולם שעיצבו עבורנו ולא העולם שאנחנו עיצבנו, יש הרבה אנשים שעובדים על אפליקציות מאוד מטומטמות שאף אחד לא צריך אותם, ויש המון המון אנשים שעושים דברים מאוד חשובים, דברים שמאוד מקדמים. כן, אבל אני התייחסתי לביקורות שנשמעו על הדור הזה, שהם לא לוקחים אחריות, וזה שטויות, תמיד התבקחתי עם אנשים שהתייחסו ככה. אבל יש לי ניסיון, אני זוכר כשאתה היית בבית ספר, יסודי ותיכון, השטויות ששמעתי מכל מיני מורים, עליך, אוקיי? ולמזלנו היו פה בשם מורים שכן הבינו מה הולך פה. אז אני חושב שכן, יש בעיות, יש עניין של של הבדידות, של ההתבודדות, אבל לא במובן הטוב שהוויפאסנה, לא, או המדיטטיבי. את העניין של ההסתגרות בתוך עולם טכנולוגי, למשל, זה כן בעייתי, אבל בסדר, כל דור בדורשיו, כן? נראה לי שדיברנו יפה ומספיק. אני מזמין את כל מי שכאן בתגובות ורוצה להציג את עצמו, את עצמה, שוב, להגיד איך אתם שותים את הקפה של הבוקר, מה הפעילות הבאה שלכם, אני צריך לראות כי יש מצב שעשיתי דאבל בוקינג, אבל רוברטו, אבא, תודה רבה רבה, אני מקווה שתצטרף אליי גם בימים נוספים. זהו, אני נשאר פה עוד רגע למקרה שיש לכם שאלות, החלק האחרון יהיה מין 5 דקות כאלה שאני משתהה ונותן לכם לראות אם יש איזה משהו שאתם רוצים לשאול,
לגבי שידורים לייב, לגבי המצב, לגבי whatever. אני אשים רגע את הסלייד שוב, שהכנתי יחד עם ניצן, כי כיסינו את הפינה הזאת. מי שלא מכיר את המילטון, תמיד המלצה טובה, בטח עכשיו בקורנטין, ללמוד אנגלית, ללמוד היסטוריה אמריקאית. אני רואה שאנשים באים והולכים, אם יש לכם איזשהם שאלות, אם לא, אז אנחנו נזכור רגע את הקפה של האנשים, או התה שכתבו לנו היום, אז ניצן שותה תה עם חלב, שיהיה טעים אני מקווה, ומגלי שותה טסטר שויס עם חלב סויה, ותום, אני מקווה שהכנת אותו, ואני מקווה שתשתפי איתנו תמונה. ניב מתחיל את היום עם כוס מיץ לימון, ועובר לנס קפה, ויש גם דיבורים על קפה גלובלי עם דור נוי, אז אתם ממש מוזמנים לכתוב לי, מגלי כתבה לרוברטו שכיף לו על הפרישה, אני מסכים, כיף לך, כיף גם לך מגה, וזהו, אם אין לנו עוד שאלות, אני אשים איזה שיר לסיום, אגיד לכם תודה על הבוקר, וכמו שהתחייבתי, גם מחר אנחנו ניפגש, ב-9 בערך, תודה שהצטרפתם.